טוב, גל פדה, שלום. מפיק מוזיקלי. שלום. עשית כמה דברים בחיים שלך. היום אתה פה בישראל, אחרי נכון. כמה שנים בארצות הברית? באזור ה-15, אבל כשהייתי בוגר זה יותר כיוון ה-9-10. ושם נסעת בשביל ללמוד. נסעתי לעשות תואר ראשון במוזיקה ב-NYU, באוניברסיטה של ניו יורק, והמשכתי גם לתואר שני, גם במוזיקה ויותר בכיוון של האסתטיקה והפילוסופיה. וב-NYU הם מאוד מתייחסים לתלמידים שלהם כמו לקוחות, וכשהלקוחות יהיו מרוצים, אז צריך לתת להם את מה שהם רוצים. אז כל מה שביקשנו, כל מה שיכולת לדמיין, כל בפרסונה שרצית שתבוא, הביאו לנו. אז היה לכם שם את החממה הזאת בעצם, שנתנה לכם את הגיבוי להתחיל לעשות איזה הרכב, ורצתם עם ההרכב הזה, וההרכב הזה הגיע בעצם עד... עברנו כמה תהפוכות, אבל בסוף החתימו אותנו בקולומביה, בשנת 2005, יצא לנו אלבום שקוראים לו No Memory, של להקה שקוראים לו Civilian. הגענו כמעט ל-200,000 יחידות, והחוזק שלנו היה שבדיוק התחיל שוק הסלולר, אז נוקיה קנו רינגטון, שזה היה pre-programmed בתוך הטלפון. Okay. זה היה 2 מיליון טלפונים שנמכרו, זה הכי הרבה שהגענו. הבנתי. אבל מהר מאוד הבנתי שאני לא כל כך אוהב להקה. ואז המשכתי למפיק שקוראים לו גורדון וויליאמס, והוא היה צריך מישהו שהתלמד אצלו תחתיו. היינו עוד 5 מפיקים צעירים, וחנך אותנו ועבדנו על כל הדברים שיש כך, שהוא יכל לעבוד במקביל על 10-15 פרויקטים בקלות. ובגלל שהוא גם מפיק, אז הוא היה נוסע על המון אולפנים עורכים שהיו מעריכים אותו. אז הגענו לאולפנים שאתה אפילו לא מדמיין שהם קיימים בארצות הברית, שזה היה מדהים, ולכל אולפן שהגעתי, זה תמיד הרגיש לי בית. כן? למה? כי אני לא יודע, אני אוהב את ההרגשה הזאת. כלומר, כמה שנים אתה בהתנסות הזאת? הייתי איתו 6 שנים. 6 שנים. מה מוביל אותך לחזור לארץ? באיזשהו שלב עשינו שיחה שהוא אמר לי שמבחינתו אני סיימתי איתו את התפקיד והוא חושב שאני צריך להתקדם הלאה. הוא היה מנטור של כמו שמנטור צריך להיות. בהחלטה של רגע החלטתי שאני רוצה להיות ישראלי וחזרתי לארץ. הבנתי, ואז אתה מתחיל לעבוד פה כמפיק, נכון? לא בברדו אלא בכלל, מפיק לא, האמת שחזרתי לארץ לא הכרתי נפש חיה. כי עזבתי אחרי הצבא, וכל ה10 שנים המקצועיות שאנשים למדו פה בבתי ספר למוזיקה, והכירו נגנים, והיו חברים אחד של השני. אני כאילו הגעתי בתור אאוטסיידר מטורף, בדיוק לפני 10 שנים. והראשון שעזר לי זה היה הראל סקאט, שהיה חבר שלי עוד מניו יורק מלפני. הכרנו שהוא בא לעשות קליפ באולפן שלי. והוא סידר לי להיות גיטריסט אצל אומן חדש וצעיר שקוראים לו עופר בשן, ששוב הם הביא אותי לאזור של הופעות וחזרות וכל הדברים שפחות אהבתי, והחלטתי לעשות החלטה קצת מטורפת, האמת, שאמרתי, אני לא מנגן יותר. רק בהפקות שלי. אז התחלתי לאט לאט לבנות אולפן בבית. בהתחלה הוא היה מאוד קטן ומאוד צנוע, ולאט לאט הוא התרחב וגדל עד שיצרתי מין מפלצת באמצע הבית. גם זה הגיע למיצוי באיזשהו שלב. אבל שם כבר יצרת קשרים והגיעו עוד אומנים והתחלת להפיק כבר השם שלך. כן, האמת שתמיד באתי להקליט בברדו את הדברים הגדולים. והשותף שלי, שני השותפים שלי, שהם עד היום השותפים שלי ואני לא יכול לזוז בלעדיהם, זה ארז כספי, שהוא הבעלים הגדולים של המקום הזה, חבר, אח, מנטור ובן אדם שותף, שותף לחיים, ויונתן דנינו, שהוא ממש אשתי המוזיקלית. ניגש אליי באיזה סשן שהייתי פה באולפן, האמת בדיוק בחדר הזה עשינו מאסטרינג לאלבום של אושרי כהן ודוד ברדיצ'נסקי, אלבום כזה אלקטרוני, והוא בא ואמר לי, אחי, אני רוצה לעבוד איתך. אמרתי לו, טוב, ומאז אנחנו ביחד. אתה וג'ונסקי. אני וג'ונסקי, ובעיניי הוא... שנינו ביחד למדנו את... כמה שאנחנו לא יודעים, עד שהיום אנחנו ממש לא יודעים כלום. אבל כן, זה שני השותפים שלי שאני הולך איתם דרך. ועכשיו בעצם הקמתם את ברדו מיוזיק, נכון? עכשיו אנחנו, האמת שהסיפור התחיל בכלל שאני ניגשתי לארז ואמרתי לו,
אחי, מי עושה לך את האינסטגרם? אז הוא אומר לי, אף אחד. אז אמרתי לו, רואים. ונראה נורא. אז הוא אמר לי, טוב, אני לא יודע איך לעשות. אז אמרתי, אתה רוצה שאני אעזור לך? הוא אומר לי, כן. אז התחלתי לעזור לו באינסטגרם. אחרי שבוע הרגשתי שזה מספיק. הרזתי את כל הדברים שלי והופעתי פה בדלת. ואמרתי לו, תשמע, אני מרגיש שאנחנו באיזושהי צומת דרכים שהגיע הזמן לאחד כוחות. אני מכיר מספיק אנשים כדי להכניס לפה, אם זה להכניס מנהלים אישיים, חברות, אנשים שעושים בוקינג, חברות דיגיטל, אנשי קידום דיגיטל, אנשי סאונד, אנשי אקוסטיקה, כל הדברים האלו התחלתי להכניס לתוך ברדו, לרמה שהיום אנחנו יכולים לתת מענה להכל. בכלל, אני חושב שבחודשים האחרונים הפכנו להיות בית של מוזיקאים. בית של מוזיקאים שנותן בעצם סרוויסס להכל, והכי חשוב, ליווי וחברות. כאילו, הדבר ש... אני יכול להגיד לך את זה, זה שאתה יודע, אני מבלה פה, אין לי, אני לא מקליט פה איזה אלבום, אני מבלה פה לא מעט שעות. כי כיף פה, וואלה, כיף פה, כיף לי. באמת שכיף. מי שאוהב מוזיקה חייב לבוא לכאן, אתה יודע. כן, זה כיף. פה אווירה כיפית. ובכלל, אני רוצה שהמקום הזה יהפוך להיות איזשהו... אבן פינה היסטורית שתמשיך קדימה לנצח. טוב, תשמע, בעיה עוד פעם. בעידן האולפנים הביתיים ועידן המקום הזה שהאולפן הופך להיות פחות חשוב, אתה כאילו הצלחתם להרים פה איזה סוג של חממה שנותנת מענה להרבה הרבה בעיות היום במוזיקה. תשמע, אני יכול להגיד לך שבחדר הגדול הקליטו אריק איינשטיין, שלום חנוך, שלמה ארצי, סטטיק ובנאל, סטפן, עדן בן זקן, אייל גולן, אישי ריבו, אמיר דדון, יהודים, ויום אחרי זה שירי מימון, ויום אחרי זה הדג נחש, ויום... יש פה כל הזמן מוזיקה מכל הצבעים ומכל הקשתות ומכל האנשים, וזה כיף, כי אתה בא לעבודה. אוקיי, מה נשמע היום? לפני כמה ימים פגשתי פה את יוני רכטר. יוני רכטר היה פה. אני רעדו לי, לא נעים להגיד. דני רובס מסתובב פה, יושבים על שירים, מדברים. באמת שכיף פה, באמת כיף. כיף פה. בקיצור, גל, תודה נשמה. תודה שנתת לי לראיין אותך. אבל כן, אנחנו מצפים למלא שינויים ומלא דברים, וזה נשמע הכי קלישאתי של קידום ושיווק, אבל תעקבו אחרי זה, כי א', אם יש לכם משהו שאתם תרצו שיקרה פה, או תרצו להביא, או תרצו שנעביר, או תרצו שנראה, או תרצו שנעשה, בבקשה, תכתבו לי, אני עונה ממש מהר ולכולם. יאללה, שיהיה בהצלחה, נשמה.